יאללה, מתחיל לרדת גשם, מאמי. בוא ניתן להם לאכול. וואי, כמה חכי. וואי. איך אתה נעלם, תגיד לי? זה פשוט נספג לאדמה, גשם? בוא ניתן להם לאכול. אולי הם רוצים כזה, או שרק דשא. זה כזה? או שרק דשא. זה הצעה קליט, אז הם לא יאכלו את זה. מה כן? עומר, תראה, אני נותנת לקנגרו לאכול. אוי, לא? לא פרקטיבי? זה לא מרים מקלות, עומר. תקרבי אליו, תעשי לו שלום. לא! השתגעת, לא נוגעים בפרקי. השתגעת. אתה אוכל גם רק לשתות ידיים. יאללה, מאמי. תגידי ביי ביי. תגידי ביי ביי.